שלום לכולם, הגעתם היום למדריך פשוט, למלכודת מאוד מאוד פשוטה, שהכל פה לא נראה חשוד. ברגע שהוא נכנס מפעיל TNT, לא יכול לברוח, וביי ביי. כן. אז מה שצריך לעשות קודם, כן, זה לבנות בית. אני אבנה בית ואחזור אליכם. חזרנו ובניתי בית. עכשיו אחרי שבניתם בית תעשו פתח לדלת, תחפרו מתחת הדלת, אל תשימו עדיין את הדלת כמובן, 2 בלוקים ושימו פיסטון ובלוק כלשהו, זה לא משנה ממש. תחפרו כאן 2 למטה, רדסטון, בלוק ופשר פלייט, שזה יוצא אוקיי, דקה, אני דורך וזהו, אני אזכר כאן בתוך. אוקיי, עכשיו תחפרו כל זה, שזה ייקח 2 שניות. אאוץ'. כן, 2 בלוקים כל אחד ככה. אוקיי, אחרי זה אתם לוקחים רדסטון, שמים מסביב הכל. זה מה שיוצא לכם בינתיים. שמים באמצע TNT, כן, סליחה על הרעש של הפרות. כן, עושים רצפה, הכל רגיל. מניחים פה את זה, פשר פלייט ופשר פלייט. אוקיי, עכשיו בעצם סיימנו, זה לא נראה חשוד בכלל, רצפה, כלום. אתם יכולים ללכת, כלום לא נראה חשוד. נכנסים, מפעילים TNT וביי ביי. אוקיי, תראו לאן זה מעיף אותו, אין מצב שהוא שורד את זה, באמת שאין מצב. כן, זה היה סרטון חדש של ספרטן צ'אנל MC. יאללה ביי, ונתראה בסרטון הבא.